היי אנשים, מה קורה? זה שוב פעם, אני מיכל. פתחתי את הבוקר בנאחס. אבל לא נורא, אנחנו נשפר את הבוקר הזה. לא סתם קמתי מוקדם, אני קמה כדי לעשות דברים, לעבוד. אז אני בדיוק עכשיו ערכתי לכם את הוולוג מצא שכבר ראיתם, של אתמול. ומפה לשם, החשמל נפל, כמו שאתם רואים, אין אור. אין לי סוללה במחשב כבר. לצערי הפעם, הפקק לא נפל, ככה שאני לא יכולה להרים או לשנות איזה משהו. אז במקום זה צריך לחשב. חכות לטכנאי ועד שהוא יגיע, ייקח זמן. אז אמרתי, גירל, למה את מחכה? לאף אחד. את לא מתכוונת עכשיו לשבת בחיבוק ידיים בבית ולחכות שהחשמל יעבוד, כי אני רוצה לעבוד עם כל הכבוד. אני לא רוצה לשרוף את היום הזה סתם. אמרתי, אין מצב, אני חייבת להעלות את הוולוג הזה, כי אני הבטחתי לכם כל יום וולוג ווואלה, בא לי לעמוד בהבטחה שלי בוולוג מצא. בקיצור, אני עכשיו מתכוונת לצאת מהבית ולארוז את המחשב, את הפלאפון שגם עוד שנייה אין לו סוללה, ולנסוע לאיזה בית קפה, מסעדה, לא יודעת, ולהטעין שם את המחשב ואת הפלאפון שלי. כמובן שאני גם אזמין שם אוכל, כי זה לא לעניין פשוט לשבת ולהטעין שם דברים. האמת שהיום לא תכננתי לצאת מהבית בכלל, ובכללי לא תכננתי להתארגן היום. כמו שאתם רואים, אני נראית במצב הגוש קאקי שלי, אבל לא נורא, כי עכשיו נהפוך את האסון לססון. בואו נעשה קפיצה קטנה. בואו נרים, יחתי, תרימי. וואו, אני מאוהבת בלוק שיצא לי. תגידו לי אם אהבתם או לא אהבתם, לא משנה, העיקר אני אוהבת, זה מה שחשוב. העיקר ההרגשה שלך, לא משנה מה אנשים חושבים, תהיה בנוח. אבל בכל מקרה, אני תמיד שמחה לשמוע את הטיפים שלכם באופנה. אני מוכנה לצאת לדרך, תזכרו חברים, לכל דבר יש פתרון. לא לוותר, יש משהו שאתם רוצים לעשות, תמצאו לזה איזושהי דרך. בואו נצא לדרך. אהבתי שאמרתי דרך פעמיים. יאללה דורה, everybody, let's go. טוב, אז אני קצת גרועה בכיוונים. נסעתי עכשיו באוטובוס ונסעתי לכיוון הלא נכון. לא נורא, אני עכשיו אלך ברגל עד לנקודה שאני צריכה להגיע אליה. לא מוותרת. טוב חברים, מצאתי מקום, הלכתי המון, אבל בסוף מצאתי את ארומה. יש כאן מקום להטעין. אני עכשיו מטעינה את המחשב. אני בדיוק עורכת את הוולוג, רק על 3% בהטענה. כמובן שגם הזמנתי קרי חלומי, כשר לפסח. הגעתי למקום הכשר, ואייס ארומה. אז עד שהמחשב שלי יטען, אני אוכל, ואז אני אמשיך את העבודה. טעים. בוא ניתן את האייס ארומה. זה כמו אייס קפה. כבר 12:46. אני מקווה שאני אספיק ואני לא אעלה את הוולוג מאוחר מדי. אני עכשיו אוכל את הארוחת בוריים שלי, שזה ארוחת בוקר צהריים, ובתיאבון. סיימתי לערוך את הוולוג, השעה כבר 1:55, ותראו, זה רושם לי שעוד שעה ושמונה דקות זה יהיה מוכן. האינטרנט כאן ממש איתי. אמרתי, אין מצב, מיכל, את לא הגעת עד לכאן בשביל לוותר. אז אני משתמשת מהאינטרנט של הפלאפון שלי. אמנם הוולוג עולה באיחור, אבל אני מעלה אותו ויהי מה. אני החלטתי וזה יקרה. ואני שולטת על הגורל של עצמי, תזכרו. לפעמים לא, אבל לפעם כן. זה גורם לי ממש להעריך את החשמל בבית. אני פתאום מבינה, וואו, איך זכיתי בחשמל. זה נשמע כל כך מובן מאליו, אבל זה לא. וזה לגמרי פריבילגיה זה שיש לנו חשמל. באמת תחשבו על זה שיש אנשים שאין להם חשמל. אני מסתכלת על זה כאל משהו שהוא באמת בעל ערך. לגמרי מרגישה שזאת הטבה. וואי, ראיתי בזמן הזה כל כך הרבה אנשים קונים, הולכים, קונים, הולכים. אני כאן כל כך הרבה זמן. ספרו לי מה אתם עושים כשאין לכם חשמל. וואי, כשהייתי בבית של ההורים, כשלא היה חשמל, הייתי יושבת עם האחיות שלי ופשוט מתחילה לדבר איתן במשך שעות עד שהחשמל חוזר, ואז כל אחת חוזרת לפלאפון, מחשב. וואי, זה עצוב שהחשמל גורם לנו
להסחות דעת ופחות לדבר עם אנשים, כאילו יותר לדבר עם אנשים בפלאפון מאשר פנים מול פנים. וואי, איזה מחשבות זה העלה לי, כל החוסר בחשמל הזה. בזמן שזה עלה כבר סיימתי הכל, ואני מתרגשת לספר לכם שסוף סוף אחרי 100 שנה הוולוג עלה. הנה הוולוג, ואני אשים לכם קישור שלו בתיבת מידע למטה אם אתם רוצים לראות אותו. יצא מצחיק בטירוף. איך אני שמחה שלא ויתרתי ועשיתי את זה בענק. אמנם לקח זמן, זה עלה רק עכשיו, כבר 3:24, אבל בסוף הצלחתי. אני יצאתי. טוב, מצאתי לעצמי פינה שקטה, ככה אף אחד לא עובר כאן, לא מסתכלים עליי, מדברת למצלמה, שכמו שאתם יודעים זה הדבר שהכי מפדח אותי. וואלה, אני חייבת להגיד לכם שדווקא זה היה ממש כיף. כאילו לעבוד בחוץ, לערוך ולוג, לא בסלון לשם שינוי. אז וואלה, אני שמחה שקרה לי המזל הנחס הזה. זה גרם לי לעשות משהו שאני בדרך כלל לא עושה. מרגישה שממש הצלחתי לשפר לעצמי את הבוקר ואת הצהריים. כנגד כל התקלות שקרו במהלך היום הצלחתי לתקן את זה. כמו שאמרתי לכם, לא מוותרים. מה שמזכיר לי שכשהייתי בחול, אז כל הזמן כשהלכתי לסטארבקס, אז ראיתי אנשים פשוט יושבים שם, עובדים על המחשב, ממש כאילו פותחים לעצמם משרד. הרגשתי לרגע כאילו אני בחול. מלא זמן שלא הייתי ככה, פשוט בחוץ, יושבת לי לכיף. בדרך כלל אני יושבת בבית, ואני חייבת לצאת יותר מהבית ולנשום אוויר. סיימתי לחפור לכם, אני עכשיו אצא לדרך. יש לי נסיעה ארוכה לפניי. טוב, אני חזרתי הביתה. הטכנאי עדיין לא הגיע, כי קורנו היה אמור להגיע עד 3:30. השעה כבר 4:36. תכלס, אני לא מתלוננת. אני פשוט שמחה שעשיתי עם עצמי משהו, ושהחלטתי לא לחכות לעתיד או להסתמך על מישהו ופשוט לצאת מהבית. כי הסתכלו, בסוף זה ישתלם לי. תחשבו על זה שאם הייתי מחכה עד שיתקנו את החשמל, אז יש מצב שגם מחר לא היה עולה ולוג. למסקנה, אל תחכו, תעשו עכשיו את מה שאתם רוצים לעשות. עדכון, נגמרה לי הסוללה בפלאפון, אין לי איך להטעין, אני לא אחזור עכשיו לארומה. אני אסתדר בלי פלאפון, קרה לי לא מעט פעמים. המזל שנשארה לי סוללה במצלמה, אז אני יכולה לפחות לדבר איתכם. האמת שכבר השעה 5. לא נורא, אנחנו חיוביים ואופטימיים, ומבחינתי זה יום טוב. כל עוד אני בסדר, אני בריאה, אז הכל טוב. אוי, אומייגאד. כל המקרר כבר יום שלם בלי חשמל, כל האוכל כבר התחמם, כל המקרר כבר לא קר. מה עם המקפיא? אוי, לא נורא, אני אסתדר. מה שכן, אני לא יכולה לחמם לעצמי אוכל. אני יודעת מה אני אוכל. אני יודעת שזה לא בדיוק אוכל, אבל יש לי כאן מצה בציפוי בטעם שוקולד, כמובן שזה קשר לפסח. אגב, אם אתם נהנים מהוולוגים שלי, למרות שתכלס הם לא מטורפים או משהו כזה, אבל ככה החיים שלי נראים באמת, אתם מוזמנים להירשם לערוץ כדי לקבל עוד תוכן ממני, להפעיל את הפעמון, ככה תקבלו התראה כל פעם שעולה ולוג חדש. תפרגנו בלייק, זה לגמרי בחינם. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו מה אתם יותר אוהבים, מצה עם השחר או מצה עם נוטלה. וואי, אני לא יודעת, אני מאוד אוהבת את שניהם, נראה לי אני יותר אוהבת נוטלה. אני זורמת, זה נראה כמו קרטון. בוא נראה אם זה אכיל. כאילו מרחתי על המצה הזאת שוקולד, יכולתי להכין את זה. וואלה, נחמד. אימא, למה עשיתי? כמעט שברתי את זה. קיצר, נחמד, לא אהבתי באוויר. ASMR. שימו לב לדבר הבא, בום, ויהי אור. אז בשעה 6:30 הטכנאי הגיע, תיקן לנו, סוף סוף יש חשמל, ואני כזה, אומייגאד, לא דיברתי עם בני אנוש, בגלל שהפלאפון שלי לא היה חי. ואז גם ניקיטה חזר מהעבודה, אפילו הספקתי להחליף מצעים, תראו זה יפה. שלום שלום. אהלן. איך עבר עליך היום? עבר בסדר. אז אני יכולה להגיד שעבר עליי יום חיובי. הוא ניסה להיות שלילי, אבל הוא לא הצליח. הייתי רוצה גם לעבוד בארומה. למה? עבדת בארומה? עבדתי בארומה קצת, יו, כן. יו, באיזה גיל היית? הייתי בצבא, בין 19 או 20. מגניב. אבל למה שהתכוונת זה, היית רוצה גם לשבת בארומה ולהיות במחשב. משם. כן. ואם הגעתם עד לכאן, תגיבו בתגובות. מיכל מעצבן. מה? דוב!
סתם, אל תגיבו את זה, תגיבו... מקרמה. מקרמה בכל מקום, מקרמה. כן, תכלס. ותרשמו גם לערוץ של ניקיטה, כי הוא עוד שנייה ב-90,000 רשומים, ובאמת שמגיע לו, כי גם הוא עושה תוכן מדהים, ואני אישית ממליצה לכם, אם אתם באמת רוצים ליהנות מאוד מלא סרטונים מגניבים, אז הקישור בתיבת מידע למטה. נשמח לראות אתכם שם. הם גם ישמחו לראות אותך. אל תגידי בשמם, אתם תגידו בשמכם. פינת הדבר הטוב, הפעם של הלל אמר, שבוע הבא מסיימים לשפץ לי את החדר ואני סופר מתרגשת, אני מתרגשת בשבילך. אנחנו מקווים שנהנתם מהבלוג ושיהיה לכם יום נפלא. ביי.